Et comme ça, Ok, alors on est toujours 12. Je ne sais pas s'il y a des jeunes, hein, comme la semaine dernière, mais s'il y a quelqu'un qui veut faire le schéma, avec grand plaisir. le plus jeune ce matin, c'est Daniel, hein. C'est bon, je charrie, je charrie, je charrie. Ok, on va commencer. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציוני יברא להתנסה בחפצו כל אזי מאליו שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להעבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמסחר והוא אלי וחי גואלי וצרוכב לי בעת צרה והוא ניסי ומנסתי מנת גוסי ביום אקרא בידו אפקיד רוחי ותישן ויהירה ואמרוכי גבייתי, אדוני לי ולא יירא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים חלולים חלולים גלוי וידוע לפני חסר כבודך שאם יתפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם אי אפשר לקיים ולעמוד לפניך ברוך אתה אדוני רופא כל בשר ומשלי לעשות. אלוהי נשמה שנת דוד הוראי אתה בראתה אתה יצרת אתה נבחרת בי ואתה משמרה בקרבי ואתה עתיד למיני ולחזיר אבי תגיד עבור כל זמן שנשמה בקרבי מודה אני לפניך אדוני אלוהי ולאות ריבון כל המעשים אדון כל הנשמות ברוך אתה אדוני המחזה נשמה נפגרים מתים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן סביב בינה להפחיד בין יום ובין לילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא יצאני נוחי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא יצאני עבד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא יצאני אישה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עיוורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כיפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע ארץ אל המים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי קוצר כי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצעדי גבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מות ישראל כוח ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר שלנו לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו שתרגילנו בתורתך ודבקנו במצוותיך ואל תביאנו לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון ואל תשבנו יצרה והרחיקנו מאדם רע מחברה ודבקנו ביצרה טוב מעשים טובים וחוף ותזכנו להשתעבד לך ובנו היום כל יום לכן וכיסד ורחמים ביניך וביניך אלוהינו ותגבלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל יהי רצה מלפניך אדוני אלוהי ולאבותיי שתצילני היום כל יום מהזפנים ומהזפנים אדם רע מחברה משכן רע וגרה ומסדן המשחית מתגשר ובן מתגשר בין שהוא בין דברים אשר בן ברית ריבון כל העולמים לא תצפותנו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך כי על רחמיך רבים מה אנחנו מה חיינו מה חדנו מה צדקותינו מה ישועתך מה כוחנו מה גבורתנו מה לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו עלו כל הגיבורים כי עד לפניך ועד שהשם כלו היו וחכם כבלי מדד ובונים כבלי השכל כי רוב מעשיהם טוב ומחייהם הבה לפניך ומותר אדם מן הבהמה אין כי הכל אבל אבל אנחנו עמך בני ורידיך בני אברהם אביך שנשבעת לו ברמוך יזרע יצחק חידוש נקל על גבי המזבח עד יעקב בנך בכורך שאמנתך שאהבת אותו ומשמחתך ששמחת בו קראת את שמו ישחק ושורון לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשבחך ולפארך ולברך ולקדש לתת שבח והודיה לשמך אשרינו מה טוב חלקנו מה נעים גורלנו ומה יפה ירושתנו אשרינו שאנחנו משקיעים ומעריבים ערב ובוקר פרווית במים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אתה הוא עולם אתה ומשנה בעולם אתה בעולם הזה ואתה הוא לעולם הבא כשועתך ותגיע כרבים ברוך אתה אדוני מקדש את שמך ברבים אתה הוא אדוני אלוהינו בשמים ובארץ ובשמי השמים עד יודעים באמת אתה הוא ראשון אתה הוא האחרון ומבלעדיך אלוהים קבץ כובעך מאבק כנפות הארץ יכירו וידעו כל בעולם כי אתה אורץ את היום מקדש הבא ומים יאכל מעשה ידיך ועניינים ובתחתונים שמעניך ותעשה אבינו שבשמיים עשה עמנו חסד בעבור שמך הגדול שנקרא עלינו וקיים לנו עד נעלמי שכתוב בעת אבי אביא אתכם ובעת קבץ ידכם כי יתן אתכם לשם ויתילה בכל עמי הארץ בשוב את שובתכם בעיניכם אמר אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה והרבנה אדוני אלוהינו מה דברי תורתך בפינו ובפי עמך בית ישראל והנה אנחנו וצאצאנו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו יקדש שמך ולמד תורתך לשמה ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יברך אדם וישמרך יאר פניו לך וכונק יישא פניו לך ויצא ממך שלום. אלו דברים שאין הם שהוא הפייה והביגור והריין וגבילו חסדים ותלמוד תורה. אלו דברים שאדם יכול פורותם בעולם הזה ועד קרן קיימתו לעולם הבא ואלו אין כיבוד אביהם וגבילו חסדים ושכמת בית המדרש שחר וערבית פרנס צרכים וביקור חולי והכנסת כלאות ביד עמד דיון תפילה ואהבת שלום בין אדם לחברו ותלמוד תורה כנגד כולם. Avis, on t'a perdu. Rabbi Ishmael Omer, Bishash ça marche plus? On te voit plus, Avis. Ah, pourtant, c'est marqué que la caméra marche toujours. Alors, t'es devenu invisible, mon ami. Arrête la caméra, remets-la. Comme ça, c'est bon? Non. Ouais, c'est ce que j'ai fait là à l'instant. Attends, je refais. Là, c'est de nouveau on, non? Non, on te voit pas. Vous me voyez? Non. Voilà, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, c'est marqué. Ok. Donc, le dernier passage de Brachot, page 16. Rabbi Ishmael Omer, Bishosh Esre, Mida de droit Nidrishat, Vaenikaver Homer, Migzera Shava, Mi Binyan Av, Mikato Bechad, Mi Binyan Av, Mishkek Tubim, Mikelal, Oprat, Opitprat, Uklal, Klal, Oprat, Uklal, Yada Dana, Kela Prat, Mikelal, Cheout, Saliprat, Opitprat, Cheout, Saliklal, Kodavar, Shaya, Mechalal, Yatsam, Nekal, Lemed, Lol, Lamed, Latmo Yatsa, Ela, Lamed, Klal, Kolo Yatsa, Kodavar, Shaya, Mechalal, Yatsaliton, Tuan, Echad, שיעור כאילו יצא לעגל ולא להחמיר. כל דבר שהיה בכלל ויצא לטעון טוען אחר שיעור כאילו יצא לעגל ולהחמיר. כל דבר שהיה בכלל ויצא לטעון בדבר חדש, אי אתה יכול להחזיר או לכללו עד שיחזירנו הכתוב לכללו פירוש. דבר הלמד בעניינו ודבר הלמד בסופו, וכן שני כתובים המחישים זה את זה, עד שיבוא הכתוב השלישי ואחר ביניהם. יהי רצה מלפניך אדוני אלוהינו ולעבדנו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקי בתורתך, ושם נעבדך ביראה כמו למושדים קדמוניות. Zakavi, alors, on a des petits-enfants qui sont avec nous, donc ils pourront faire schéma après. Ah, très bien. Si tu veux. Et on aura, les amis, aussi le rabbin Révivo qui va prendre la parole après, qui nous rejoint d'ici une dizaine de minutes. OK? Alors, on va faire tout de suite les brachot du Talit et des Tefilin et commencer Psuké des Zimra. Alors, juste avant ça, je voulais dire un tout petit mot. J'espère que tout le monde va bien aussi. Ça fait plaisir de vous voir, même si ce n'est pas en vrai. Alors, il y a une discussion célèbre qui oppose le Rambam et le Ramban sur le statut de la tfila, de la prière. Alors, pour Maïmonide, le Rambam, c'est un commandement de la Torah de prier chaque jour, comme on dit dans le schéma, Va'avadetem Hashem Elokechem, vous servirez votre Dieu, et c'est marqué plus loin, ou l'Avdo Bechol Levafrem, vous le servirez de tout votre cœur. Et la Gemara dans Ta'anit, le Talmud dit que Avoda Shebalev, Itfila, le servir Hachem, c'est avec le cœur. Mais Nachmanide, le Ramban, lui, pense que prier, c'est que d'ordre rabbinique. Et c'est seulement prier Be'at Tsara, ça veut dire dans les temps de difficulté, quand les choses vont pas bien, quand il y a un malheur, c'est ça qui est un commandement biblique. Mais le reste du temps, c'est que rabbinique. Rav Yosef Dov Soloveitchik, il propose de résoudre la discussion entre les deux Rishonim et de dire que les deux sont d'accord que la tfila est toujours de la Torah. Cependant, tous les jours, c'est un Etzara, tous les jours, c'est un temps de difficulté. Alors, quand nous, on traverse personnellement un moment difficile, une épreuve, on est concerné personnellement par ce Etzara, par ce moment difficile. Mais dit le Rav Soloveitchik, le défi, c'est de voir tous les jours comme étant un Etzara. Alors, quand tout va bien pour nous, alors ça va, mais comment il va venir pour les autres jours? Eh bien, c'est en pensant au Etzara des autres. Quand tout va bien pour nous, malheureusement, ça va moins bien pour d'autres personnes. Alors, vivre confiné, ça ne doit pas décroître la sensibilité à autrui. On peut envoyer une lettre, un message, penser à passer un coup de fil pour prendre des nouvelles, ou même prier pour d'autres personnes qui ont besoin. Et ça, c'est s'inclure dans ce Etzara des autres, et ainsi donner plus de sens à sa prière et à sa journée.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוות וציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין. Ok, c'est parti pour Psuké des Zimra dans le livre marron, page 20. Baruch Shea Marve Yaolam Baruch Baruch Se Bereshit Baruch Hamav Se Baruch Gozem Kayam Baruch Me'achem La'aretz Baruch Me'achem La'Bayot Baruch Meshlam Saratav Liri Baruch Ha'ilat V'Kayam Adav Baruch Bodem Se Baruch Shema Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Ha'el Avar Ha'chamanenu L'Avianu Mishuba U'Fuar Bilshon Chastava V'Adav Usher Davi Avdecha Ni'alech Adonai Eloheinu B'Jibrot V'Zmirot Negad Elecha U'Shavecha U'Farecha V'Natach Shemcha V'Namnecha Malkeinu Eloheinu Yachid Chai Olamim Melech Mishuba U'Fuar Adad Shema Gadal Baruch Atah Adonai Melech Mehulal Batish Pachot Rodou l'Adonai qui revishmo, Rodio Vamimali Lotav, Shur le Zamerolo, Sechabichon Niflotav, Italu Basham Kocho, Ismachlem Vacha Adonai, Yashua Naiveozo, Bakeshuf Anaptam, Zichon Niflotav, Vacharasav, Muftav, Mishpitifiu, Zera Israel Abdomen Yaakov Echir, Adonai Lubeno Mechol Aremish Patav, Zichou le Land Marito, la partie Valel de Vachar, Kartet Avram, Ushvado le Israël Vayam, Bilal Yaakov Lichok l'Israël Beridulam, Lemor Lecha et Aneretz Kenan, Revenachal Atrem, Yotam et Bispar Kima de Gariba. ואת הליכום מגוי אל גוי, ומממלכה אל המאחר, לא יניח לשלושכם ויוכח אליהם מלכים. אל תגיעו במשיכה, יומין ואל תריעו, שירו לעיני כל הארץ, וסירו אל ים ישועתו. ספרו רגועים על כבודו בכל העם, נפלאותיו. יגדל עיני ומולל מאוד, ונוראו על כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים מגילים, ואדוני שמיים עשה. עוד וידע לפניו, וחדווה במקומו, הבו לנו משפחות עמים, הבו לנו כבוד בעוז, הבו לנו כבוד שמוס, ובנכו לפניו, השתחוו לנו בהדרת קודש. חיומי לפניו כל הארץ, אהבתי בנתיבי בתימות, ישמחו השמיים את הגל הארץ, ויאמרו הגויים עיני מלאך. ירם הים ומלואו, יעלות אסד וכל השפו, אז ירננו עצי הים, לפנינו כי בא לשפוט את הארץ. הודו לנו כי טוב, כי לא הם חסדו, ואמרו שאינו אלוהי שנו, והצילו מן הגויים, להודות לשם כושר, להשתבח פלתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ויאמרו כל העם אמן והלל אדוני. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדון רגליו קדושו, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. והוא רחום יכפר אבן ולא ישחיר בלשי אפו ולא יקל חמתו. אתה אדוני לא תרחק רחמך ממני, חסדך ואמיתך תמיד יזכרוני. זכור רחמך אדוני וחסדיך כי מעולם המה. תנו עוז לאלוהים הישראל גאוותו ועוזו בשרגים. נורא אלוהים ממקדשך אל ישראל ונתן עוז ותעצומן לעם ברוך אלוהים. אל נקמת אדוני נקמות אפיה. ינשא שופט הארץ אשר גמול על גאים. לאדוני ישוע לעמך פיך סלה. אדוני צוותים עינו נזיפנו אלוהי יעקב סלה. אדוני צבאות אשרי אדם בודר בך. אדוני יושיע המלך יעננו ויעם קוראנו. הושיע את עמך וברך את נחלתך ורחם ונשא מדע עולם. נפשנו חיכתה לאדוני עזרנו מגיננו כי הוא ישמח ליבנו כי בשם קודשו בטחנו. יהי חסדך אדוני עלינו כאשר ייחלנו לך.
אראנו בני חסדיך וישחת ידנו, קום עזרת לנו, תנו למען חסדיך. אנוכי אדוני אלוהיך, מלאך המלך ישראל מלאך פיך ומלאו. אשרי העם שכחל ואשרי העם שאדוני אלוהיו, ואני בחסדיך בטחתי, יגל ליבי בשבתך, אשיר על אדוני כי גמל עלי. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דירו כי אדוני הוא אלוהימו עשנו ולא אנחנו, עמו משמח איתו. בואו שערה בתודה, חסרותיו בצילה, הודו בריחו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדר ודור אמונתו. יהי חייבו אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו, יהי שם אדוני מבורך, מטה ועד עולם, שמש עד מבואו, מעולל שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השם מכבודו, אדוני שמך לעולם, אדוני זכרך לדור ודור, אדוני בשמיים יחדקסו, מלכותו בכל משלה ישמחו השמיים ותגל הארץ, ויאמרו בגויים, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד, אדוני מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו, אדוני יפיר הצביעים מני מחשבות דמים, רבות מחשבות בלב וישבע עצת, אדוני תקום, עצת אדוני לעולם דעמו, מה שבו ליבו לדור ודור, כי הוא אמר ויהי, וציווה ויעמוד, כי בחר אדוני בציון, יפעל למושב לו, כי יעקב בחר לו ישראל יסגולתו, כי לא יטוש אדוני יעמוד ונחתו לא יעזוב. והוא הרוב מכפר אבן, לא ישחית בעל ישיע פה, ולא יגל חמתו, אדוני יושיע, המלך יעננו ויום קוראנו. אשרי יושבי ביתך, הודיה ליוחסלה, אשרי המשיח עלו, אשרי שאדוני אלוהיו, תהילה דוד. אהרון מיכאל היה מלך, בריך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך, אבל ישמך לעולם ועד. גדול אדוני יומלל מאוד, ולגבותו נחקר, אדר ישבח מעשיך, וגבורתך יגידו, אדר כבודותיך ודברי נפותיך אשיך, וזמורתך יאמרו, וגדולתך ספרינה. זכר רב טובך יביאו, ובצדקתך ירננו. חדש לרחום אדוני, ירח אפיים וגדול החסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסדיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכיפופים. היינו יכול אליך יסבירו, ואתנו תמיד אוכלם דחיתו. פותח את ידיך, מצביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דעך, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורא, וכל אשר קראו באמת. רצון ירב יעשה, ואת שבת המשמע והושיעם. שומר אדוני את כל רעביו, ואת כל הרשעים ישמין. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך ימתה ועד עולם, הללויה. הללויה, לנפשי את אדוני, הללה אדוני בחיי, זמרה לולי בעודי, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין את ישוע, תצורכו ישוב ועמתו ביום ההוא עבדו עשתונותיו, אשרי של יעקב בעזרו ספרו על אדוני אלוהיו, עושה שמי וארץ, את הים ואת כל השאר בם, השומר אמת לעולם, עושה משפט השוקים, נותן לחם לרעבים, אדוני מתיר אסורים, אדוני פוקח עברים, אדוני זוקף כפופים, מנה יואל צדיקים, אדוני שומר את גרים, ידע ואלמנה יהודית ודרך רשעים יעוות, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי יחסן נדר ודור, הללויה. הללויה, כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נבט תהילה. בוני ירושלים אדוני יתכן יכנס, ערוף לשבור אליו ומחבש לעצב אותם. בוני מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. גדול אדונינו ורב כוח, לגבולתו אין מספר. מעודד ענבים אדוני, משפיע רשעים עדי הארץ. היינו לאדוני בתודה, זמרו לווינו בכינור. עם חסי שמיים ואהבים, עם מכינה ארץ מטר המצים ערים חסיר. נותן לי ומלאך מה לפני עורב אשר יקראו. לא בגבורת אסור יפץ. ולא בשוקי האיש יחסה, ערוץ ציוני יתיריה ואתם נחמים לחסדו, שב יחי ירושלים בת אדוני, עללי אלוהי ציון. כי חיזק בריחי שערייך, ברך בנאי בקבך, שם גבולה שלנו חלף חפצי מזביח. השוח אמרתו הארץ, עד מהרה יהוד זברו, הנוטש לקט שמח כפור כיפה יבזר, משלק כחור רפיצים, לפני קעתו מיעמוד, ישלח דברו וימסם, ישב רוחו איזלו מאים, מגיד דבר יעקב חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חן יכול גויים משפטים מלידה ומללויה, הללויה. הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, הללו כל חוריו, הללו שבע שמיים והמים אשר מעל השמיים, הללו את שמיים כי הוא ציווה ונבחרו, ויעמידם לעד לעולם, חוי נתן ולא יעבור, הללו את אדוני מן הארץ, תענים ברותו עמות, אש וברד שלו וכיתו רוח שרה עושה דברו, הערי בכל גבעות אצבעים בכל ארזים, החי בכל בהמה, רבץ וציפור כנף, מלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שופטי הארץ, בחורים וגם בתולות זקים תארים, הללו את שמיים כי זיו שמו לבדו, הודו על ירד לשמיים, וירם קרן עמות אלה לכל החסידיו, לפני ישראל מקרוב, הללויה, הללויה, שירו לנה שיר חדש, תהילתו בעיקר לחסידים, מסמך יצחק ועושיו, בן ציון יגיל בבלקם, ילוש ומחול, וטוב יחידו יזמרו לו, כי רוצה ציוני בעמו, יפאר ענבים בישוע, יעלצו חסידים בכבוד, ירדנו ומשכיב אותם, רוממות אל בגרונם, וחרב יפיית באדם, לעשות נקבה בגויים, תוכיחות בלומים, לאסום מלאכים וזיקים, מניח בידיהם וחב לברזל, לעשות בית משפט כתוב בדרו לכל חסידיו, הללויה. הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכיה עוזו, הללו בגבורותיו, הללו קרוב גודלו, הללו בתיק השופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתף ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בציצילי שמע,
Alléluia, Betzitzilet Teruah, Kol Haneshamati, Alléluia, Alléluia, Kol Haneshamati, Alléluia, Alléluia. Baruch Adonai Olam Amen ve Amen. Baruch Adonai Mishashrin Yerushalayim Eloya. Baruch Adonai Elohim Eloi Israël Useid Difot Levado Baruch Shem Kevodo Lolam ve Yimalech Evdo Et Kol Haaretz Amen ve Amen. ויברר דוד את אדוני לנקלה ויאמר דוד ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם לך אני אגיד ולה והגיבר והציפת והנצר ויותיך בשמיים ובארץ לך אני יבב לך והכנסי לכל הראש וכבד מלפניך ואתה מושל בכל ובידיך כוח גבורה ובידיך לגדל ולחזק לכל ואתה אלוהים לימודים אנחנו לך ומחללים שם תפתיך אתה הוא אדוני לבתיך אתה עשת את השמים וישמי השמים וכל צבא המערכת ויכול להשאיר עליה הימים וכל השם והאם הייתה וחיית כולם ודבש בן חמישה חבים. אתה הוא אדוני אלוהים אשר ברכת באברהם והוצאת מרכזי ושמת שמו אברהם ומצאת את לבבו נאמן לפניך וחרות עמו הברית את ארץ הכנעני החיתי המורי ואת פריסי ויבוסי בגרגשי ותת לזרעו ותקם דברכך כי צדיק אתה ותראה את עוני אבותיהם במצרים וצעקתם שמעת על ים סוף ותיתן אותתו מופתים בפרעה וכל עבדיו וכל אמרתו ארצו כי ידעת כי הזדו עליהם ונתת לך שם כהים הזה והים מכת לפני ויעברו בתוך הים ביבשה ואת חוט ומשכת במסלול כמו אבן במים עזים ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים וירא ישראל את ישראל את על שיבת הים וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ומשה עבדו אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת אדוני ויאמרו לאמור אשר על אדוני כי יעשו ברוחמו רמה בים עוזי וזמרתיה ויהי לישוע זה ליבן והוא אלוהי אביו ורוממנו אדוני איש מלחמה אדוני שמו מרכבות פרעה וחילו ירה בים ובפרש על אישה עבדו בים סוף תאומות יחלשמו ירדו במסולות כמו אבן ימינך אדוני נריב הכוח ימינך אדוני תירץ אויב וברב גאונך תרוס קמך תשלח ארונך יאכל עמו קקש וברוח אפיך נער במים נסיבו חמונן נוזלים כפותו עמוד בלב ים אמר אויב רדו ושיגח עלי שלטים להם נפשי אריך ביטו ושמו ידי נשבת ברוחך כי שמו ים צללו כעופרת במים מתירים מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נאבקו את השנורתי לא תוסיף אלה נטית ימינך תבלע עמו ארץ נחית בחזיך מצוקת נעלת ועוזך נביא קודשך שמעו עמים ארגזו נחילה חדש בפלשת אז נבהלו אלופי דמי לאמור יוחזי מורה נמוק וכל יושבי חינן תיפול עליה במטה ופחד בגלל זרועך ידמו כאבן עד יעבור עמך אדוני עד יעבור עמזוקנית תביאם ותתאם באר נחלתך מכון שבטך פעלת אדוני מקדש אדוני כותנו ידיך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלכותך אם אלה מול במאיה כי סוס פרעה בריבו ופרשם בים וישב אדוני עליהם את בים ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים כי לאדוני ימלוכה מושל בגים ויבלו מבושים בארץ משפט את הריסיו והייתה לאדוני מלוכה וידוני למלך על כל הארץ ויאמרו יהיה אדוני אחד ושמו אחד ובתורתך כתבו לאמור שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ישתבח שמך לעד מלכנו אל המלך אגד ואגד והשלנו בארץ כי לך אדוני אלוהינו לעבדנו שיר ושבחה הלל וזמרה עוז ובמשל הניסח גדול גבורת אלה ותפארת ושום מלכות והכל ועודות מטה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשפחות על ההודעות אדוני נפלאות הבוכה בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל המאיר לארץ ולעדרים עליו ורחמים וטוב מחדש בכל יום תביא מעשה בראשית מה רבו מעשיך אדוני כל יום לחוכמה עשית מה לארץ כי עניך המלך המרומם לבדו מאז המשובח והמפואר וימנסים ממתולן אלה לעולם ורחמך רבים רחם עלינו עוזנו צור מנשגבנו מגן אישי נשגב בעדינו אל ברוך גדול דרך כינופל דברי חמתו וצח כבוד לשמו מאור ונתן צבאות וזו פינות צבא קדושים מרומי שתהית עמים בספרים כבדל וקדושתו תברך אדוני אלוהינו השבח מעשה ידיך ועל מאור יושר שעשית יפרוך הסלע תדבר צורינו מלכנו וגואלנו בורא גושנו משתבח שמך על מלכנו יצר משעתים ושם משרתיו כולם עומדים ברום עולם ומשמיעים בעיר עליך בכל דברי אלוהים חיים מלך עולם כולם אוהבים כולם ביורים כולם גיבורים וכולם עושים במה ובירה רסן כונן וכולם פותחים את פיהם לשב תורה בשירה וזמרה ומברכים משברים כבר ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא הקדוש הוא וכולם מקבלים עליהם עוד מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה הזה להקדיש לעצמם מנחת תורה בשפה ברורה ובנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 ענה צבאות מלך כל הארץ כבודו ויופני ויחיד הקודש פרש גדול מן השיאים לבצע פילמתה משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לאל ברוך נעימות ידינו למלך אל חבי קיים זה נראות שמיר ותשבעות השמיעו
כי הוא לבדו פועל גבורתך חדשות באלף מלחמות, זוריית צדקת מצפנר, ישועות בורר רפואת נורא תהילות, אדוני נפלאות המחלק דור בכל יום תביא מעשה בראשית, כאמור לאוסורים גדולים כי לא ימחזו, אור חדש עד ציון תאיר ונזכיר כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. אהבה רבה אהבתנו אדוני לבנו חמלה גדולה ותרחמתה עלינו, אבינו מלכנו בעבור עבודנו שבת חוביך, ותלמדנו חוקיך אם כן תכוננו תלמדנו אבינו אהבה רחמנה מרחם רחם עלינו, ותן בליבנו להבינו ולהשכיל לשמוע ללמוד ולמד לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, ויאר עינינו בתורתך וידבק ליבנו במצוותיך, ויאחד לבבנו לבוא לראות את שמך ולא ידבש עולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו נגילה ותשמחה בישועתך, והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו כמלאכתנו, כי אל פועל ישועות אתה אהובנו ואחרת מכל ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול סלה באמת, להודתך ולכתך ביהבה, ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. C'est à toi de faire le schéma, vas-y. מלך נאמן שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושנתן מבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ושוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בעיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיום שמעו תשמעו על מזוזותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי את ארצכם בעתו יורם הקש, ואספת דגנך ואת שכושך ויצריך, ונתתי ושם בשדך לבנתך ואכלת ושבעת, ישמרו לכם פניתי לבכם ושרתם, ועבדתם מאוהבים אחרים והשתרבתם להם וחרף אדוני בכם, ועצר את השמיים ואלוהים אתר והאדמה לא תיתן את סבלה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם על השכם, וקשרתם אותם להיות על ידיכם, והיו לטוטפות ביניכם, ולימדתם אותם ביניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ושוכבך ובקומך וכתבתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות ביניך וכתבתם על ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם בביניכם על האדמת אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם, כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו ציצית על כנף שתכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו וברכתם את כמזות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם ושרתם זונים אחריהם, למען תסגרו ועשיתם את כמזותי והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם אמת. אדוני אלוהיכם אמת, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוגם מקובל לביתו ויפה. הדבר הזה עלינו לעולם ועד אמת, אלו לעולם מלכנו שהיום מגן אישנו לדבר דור קיים ושמו קיים וחיסנו ומלאכותו ומתולעת קיימת, ודבריו חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד ולעולם עולמים, על אבותינו ועלינו ועל בנו ועל דורותינו ועל כל דורות זרע ישראל עבדיך, על הראשונים והאחרונים, דבר טוב וקיים לעולם ועד אמת ואמונה אחת ולא יעבור. אמת שתבוא אדוני אלוהינו ולאבותינו מלך מלך אבותינו גואל כל אבותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך, עזרת אבותינו אתה ומעולם מגן משה לבניהם אחריהם בכל דבר דור, בירום עולם מושליך משפטיך וצדקתך עד אפס הארץ, אשרי איש ישמע למצוותיך ותורתך ותברך על ליבו. אמת אתה הוא אדוני עמך ומלך גיבור על הריב ריבם, אמת אתה הוא ראשון ודבר אחרון, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל המושיע, ממצרים יצאנו אדוני אלוהינו, ומבית אבנים פדיתנו כל בכורים הרגת, ובכורך גאלת ומשופקת, וזיתים ציווית ועדים עברת ויכסו מים שריין מחנם לא נותר על זאת שיבחו אוהבים, ורוממו אל ונתנו ידים זמירות שיר ותשפחות ברכות והודות למלך הלכה וקיים. רב בניסה גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוססירים ופודיון אביוזר דלים בונה לעמו בעת שביעם אליו. תהילות עליין ברוך ובואך משה בני ישראל הנשאר בשמחה רבה ואמרו כולם.
מי כמוך ואלימנה מי כמוך ובקודש נורתילה תוספלה שירה חדשה שבחוג גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם טובים מחובי אמרו אדוני ימלוך לעולם ועד צור ישראל קומה בעזרת ישראל וחלמך יהודה וישראל גואלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Tachanoun. Abi, après le Tachanoun, on donne la parole au rabbin Rélibo, si tu veux bien, d'accord? Shomer Israël, Shomer Sharit Israël, Valiovad Israël, Amrim Shema Israël, Shomer Goyichad, Shomer Sharit Am Echad, Valiovad Goyichad, Am Yachadim Shemoyim Shimchad Adonai Eloheinu Adonai Echad,
Shomer Goy Kadosh, Shemor Sheritam Kadosh, Vali Goy Kadosh, Am Shalishim Bishash Kedushodek Li Kadosh, Mitrase Varachami ou Mitpayes, Pitachamni, Mitrase Mitpayes, les Dorani Kien, Ozer, Avi Malkino, Hanevarnen Kien, Manu Mazim, Aseiman, Zagavachis, Voshienu. ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו זכרך בחני וחסדיך כי מלמדנו יחזיכנו ילנו כאשר יכנו לך אל תזכור לנו עוונות ראשונים יקדמו רחמך כי דלנו מיד חוננו ונכוננו כי רב סבנו בוז ברוגע זכם תזכור כי הוא יצחם זכר כפר אנחנו עוזרנו אלוהי שנו עדיבר כבוד שמר והצילנו ורבר לך תתנו למען שמך. Jacques, merci Avi. On va donner la parole au rabbin Rebibo qui nous fait l'amitié d'être avec nous ce matin et qui va nous donner quelques mots de Torah. Bonjour à tous, Boker Tov, Shavua Tov. Avant de dire des mots de Torah, je voudrais d'abord remercier et féliciter ceux qui participent. Ça m'a fait d'écouter Avi, c'est un plaisir. Et puis d'écouter les petits-enfants qui font le Kriyat Shema, ça remue le cœur. Vraiment, on est pressé de se retrouver dans les choules et d'entendre tous nos enfants faire le schéma. Donc, je voulais vraiment vous remercier de nous apporter un petit peu de votre tfila et de la partager. Alors, concernant la tfila, vous le savez, on est dans les sidrotes de la Torah avec Abraham. Ça a commencé déjà depuis la sidra de la semaine dernière, cette semaine et par la suite. Les sidrotes qui parlent de nos ancêtres, de nos patriarches. Or, nos maîtres nous enseignent que c'est justement nos patriarches qui ont institué les différentes tfilotes. C'est Abraham qui a institué la tfila de Shacharit du matin, là que nous sommes en train de réciter maintenant. C'est Yitzhak qui a institué la tfila de Mincha, et c'est Yaakov qui a institué la tfila de Arvit, comme on le verra. Donc, dans la sidra de cette semaine, par exemple, je prends juste cet exemple-là, il y a écrit que lorsque Rivka revenait de Haran pour rencontrer Yitzhak, il était sorti la Souar Bassadé. La Souar, ça veut dire pour méditer, pour parler. En vérité, il s'agit de prier dans le champ. Donc, c'est en plein milieu de l'après-midi, c'est la tfila de Mincha. Non seulement que nos trois prières dépendent de nos trois ancêtres, mais chacune de nos prières commence par une bénédiction qui parle de nos ancêtres, Elohé Abraham, Elohé Yitzhak, Elohé Yaakov. Donc, dès que nous prions, eh bien, nous nous enracinons à nouveau dans notre histoire, dans nos ancêtres, dans ceux qui ont les premiers découverts Hachem et qui nous l'ont transmis. C'est grâce à eux aujourd'hui qu'on peut exprimer notre prière à Hachem. Alors, un tout petit mot là-dessus. S'il y a trois prières, qu'il y a trois patriarches également, c'est qu'il y a trois façons de vivre différentes. C'est les mêmes mots qu'on prononce, et pourtant c'est très différent. La prière du matin, c'est le soleil qui se lève, c'est le début, c'est plein d'espoir. C'est Abraham qui quitte la Mésopotamie vers une histoire qui pour l'instant n'est pas encore écrite, qui pour l'instant n'est qu'un devenir, qui est pleine de promesses. En même temps, on ne sait pas du tout ce qui va se passer. Eh bien, c'est l'espoir, l'assurance, la confiance en Dieu ici qui est l'essentiel. Mincha, c'est en plein dans la journée, en plein milieu de notre travail, c'est difficile. C'est la difficulté qu'a connue Yitzhak à vivre sur la terre d'Israël. Nous allons lire dans les sidrotes qui vont venir bientôt, sans cesse contredit, sans cesse remis en question, et qui pourtant, de manière très forte, eh bien, va continuer à avoir confiance en Dieu. Et Yaakov, lui, part en exil. Le départ en exil, c'est comme la nuit qui commence, c'est la peur, c'est ne pas être sûr de pouvoir revenir, et donc c'est la prière de Harvit. Donc à chacune de ces prières correspond en vérité des moments de notre histoire. Le début de l'histoire, plein d'espoir, mais en même temps, comme on ne sait pas, ça demande une grande confiance. L'histoire elle-même qui est difficile, et enfin, le risque de l'exil et l'assurance du retour. Donc il y a beaucoup dans nos prières, et donc merci à tous ceux qui y participent. Merci à toi Stéphane également, que Akadosh Baruch Hu écoute toute notre filote, qu'il guérisse tous les malades, et que très bientôt tous nos soucis ne soient que de mauvais souvenirs. Razak, merci beaucoup Ariel d'avoir été avec nous. Avi, on te laisse la suite mon ami. Alors attends, il faut qu'on trouve le micro mon ami, voilà. Ashkei Yoshve Vetecha, Hodialucha Sela, Ashkam Shikachal, Ashkam Shadona Yelovav, Delay David, Aron Michal Vayameler, Baruch Hashimcha Leolam Vaed, Bechol Yom Avarucheka, Valid Hashimcha Leolam Vaed, Gadoladna Yulal Meod, Bilik Doaton Cheke, Adar Shabach Masecha, Gvotra Yagidu, Adar Kevodoicha, Vedivren Nivotecha Sicha, Vezunorotra Yomeru, Ugdolatra Saperina, Zecher, Rav Tobecha Yabiu, Betikatecha Iranenu, Chanu Barachom Adonai Yerecha, Paimudol Chazed, Tov Adonai Lagol, Varachamagol Masav. יודוך אדוני כל מעשיך וחסדיך יברך וכגבול מלכותך יאמרו וגבורתך ידברו להודיע לפני אדם גבורותיו וכבודם מלכות ומלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דבר ודבר סומך אדוני יכול הנפלים וזועק ולכל הכפופים הנה יכול אליך יסבירו ואתנו תמדכלם בעית ופותח את ידיך מסביר לכל חי רצון צדיק עיני בכל דרך וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני יכול קורא וכל אשר יקראו באמת רצון יאהב יסבל שבת המשמע והושיעם שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמין תהילת אדוני ידבר פיו יברר כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו מברכים את הבא לעולם הללויה. לעם נצח מזמור דוד יענך אדוני ביום שרה יסייבך שם אלוהי יעקב ישלח יזרעך מקדש ומזון יצדק אזכר כמנחותך ועולתך ידשנה סלה
Itanecha Kivavecha Vechola Tratra Yemale, Nerlena Bishotecha, Shabeluinu, Nidgol Yemali, Anagamishaotecha, Ataidati Kyoshi, Adonai Meshicho, Yaneo Misheme Kocho, Big Brodisha Yemino, Ele Vareche Veli Vasusimanach, Beshamana Iluenu Neskir, Ema Kario Venafalo, Venach Nogam Benitodad, Adonai Yoshi, Amelachiano, Viam Koreenu, Uvalesion Golusha Pesha Yakov, Neum Adonai Vaniz Beritiota, Mamar Adonai Ruchi Asharalecha, Udvarechar Samti Bifichalo Yamushim Picham Pizaracham Pizarazacha, Amar Anay Matabadulam, Veata Kadosh Chef Diod Israël Karazelze Veamar. Adonai Elohei Avram Yisrael V'Yisrael Avotenu Shomra Zod Leolam Yetz Mashavot Deva Vamecha Vachet Vavam Elecha Ve'u Achom Yiraper Avon Ve'yashkev Ve'ashi Avo Ve'lo Yol Kol Chamato Ki Ata Adonai Tov V'Sel Avav Chesed Echol Korecha Tzidkat Tzedek Leolam V'Toratcha Emet Titan Emet Yaakov Chesed Avram Hashan Shbata Lavotenu Mikedem Baruch Adonai Yam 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 Asenu Elishvotenu Sela Adonai Tzevot Imanu Nusgav Lanu Elohei Yaakov Sela Adonai Tzevot Asher Adam Udarabach Adonai Yoshia Melech Yanu V'Yam Koreinu Baruch Eloheinu Sheberianu Lirvodo Ve'ivdilanu Minatoim Ve'notananu Toratenu Ve'chaye Olam Nota Betocheinu Uiftach Libenu Betorato Ve'sim Belibenu Avato Verato Ve'lasochet Sonodo Belivav Shalem Levan Ludnega Larik Ve'lonered Aveala Yeratzam Lefanech Adonai Eloheinu Lavdenu Shanishmachu Kirabolam Azeh Ve'niske Ve'nirye Ve'nire Ve'nirak Tova V'chalishne Yemat HaMashiach L'chaye Olam Haba Leman Nizamecha Chabad V'lo Yidabanai Elohai Olam Oteka Baruch HaGever Shaitar Badonai Ve'yadonai Miftacho Bitru Badonai Adeyat Ki Be'yadonai Sur Lamim Ve'yiftuch Becha Yodeh Shemecha Ki Lo Azavta Doreshecha Adonai Adonai Chafet Leman Tzidko Yadil Torah Ve'yadir עלינו לשבח לאדוני כל הצד גדולה ועושה בראשית שלא עשינו כבירה עשה ועושה כמשפחות האדמה שעושה חלקנו כהם וגורלנו ככל עמונם ואנחנו קוראים משחבים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ותארץ משאב ירו בשמיים ממעל ושכנז בגבי מרמים ממנו אין עוד מלכנו פסבתו ככתוב בתורתו בידתנו שבת עליך כאדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת עינות ונאמר וידוני מלך על כל הארץ ביום ההוא ידוני אחד ושמו אחד. Razak Avi, merci beaucoup. Merci d'avoir suivi à tous. Bonne journée. Merci à tous. À bientôt. Semaine prochaine, les amis, même heure, 9h, avec Avi pour l'Office des communautés et avec de plus en plus de monde, si Dieu veut. Vous avez un gros programme Zoom aujourd'hui. Il n'y a pas moins de 12 émissions aujourd'hui sur Zoom. Allez, je vous souhaite une très bonne journée. Si vous voulez continuer à étudier tout de suite, il y a le petit déj des rabbins avec le rabbin Koriat tout de suite. Bonne journée.